שאני הייתי כן מעביר דיווח מסוים, או כן מניע את המהלכים שהייתי צריך להניע, והייתי צריך לעשות אותם ולא עשיתי אותם, יכול להיות שפה הייתי מוצא לך איזה סוג של רשלנות. לכן מגיע לפה יועץ טוב, שמצליח להוציא אותו מהאפשרות הזאת שיפילו את זה עליו. אני יכול לומר לך כבר מראש, שאותם קצינים, לפחות בהוראה שלי, שמרו את כל ההתכתבויות ואת כל ההודעות. זאת אומרת, יש להם חומרים. כן, הם חייבים איזשהו אליבי מסוים, כי בכל זאת זה צבא, אתה חייב להעביר לדרג גבוה יותר, ובוא, זה לא מדובר על קצינים זוטרים. אני יכול לומר לך מי סגני אלופים ומעלה. בסדר? זה לא איזה סרן או רב סרן, חלילה אנחנו לא מזלזלים באף אחד. אבל אני מניח שאם ועדת החקירה, או הוועדה הממלכתית שתקום, שקמה כבר, תבצע את מלאכתה נאמנה, תהיה בעיה. תהיה בעיה. לדוגמה, אבל לא לדרג המדיני, לא לדרג המדיני, לא לפוליטיקאים, כמו שמנסים לייחס. אני אתן דוגמה. תראה, אנחנו ראינו בטלוויזיה כל מיני תחקירים שהתחילו לעשות, לדוגמה, על אמירות של קצינה כזו או אחרת. הם תחקירים יזומים, דרך אגב, כדי לשמור על אותם קצינים בכירים. זה אני יכול לומר, בסדר? נכון, ויכול להיות שיש איזושהי תצפיתנית שאמרה דבר כזה או אחר למישהו, ואז יכול לבוא ועדת חקירה כזאת, או חוקר, וישאל אותו שאלה נורא פשוטה. קיבלת מידע זהב, מה עשית איתו? ופה יצטרכו להבין איפה הגלגל הזה. על ועדת החקירה הזו. בואו לא נשכח שוועדת החקירה נועדה שאנחנו נלמד באמת איך למנוע את הפעם הבאה, ולא רק לשפד אנשים. אנחנו לא רוצים ללמוד, אנחנו רוצים ללמוד מזה. צריך לומר בכנות, כל ועדת חקירה שתוקם, יהיה מי שבעם שלא יאהב אותה ולא יקבל אותה. כן. ולכן יכול להיות שיצטרכו לקבוע שוועדת חקירה תבדוק רק לעושי תפקידים ולא נבחרי ציבור. את נבחרי הציבור, הציבור ישפוט. נבחרי אוקיי. הציבור מקבלים מידע אך ורק מהרגולטורים. כן, המקבלים. אבל את נבחרי הציבור ישפוט בקלפי. עם כל הכבוד, מה שמנסים לייחס לראש הממשלה נתניהו, כן, וכל מי ששולח לי עכשיו הודעות, כן, אני ביביס, זה בסדר. אבל באמת, ראש הממשלה נתניהו, כן, שולחים לי הודעות תוך כדי. אבל מה רע שישאלו אותם שאלות? ראש הממשלה נתניהו, חבר, לא יושב עם משקפת, להשקיף על הגבול, ראש הממשלה נתניהו מקבל... יהיה פה בעיה, יהיה פה בעיה. ראש הממשלה נתניהו מקבל הודעות. אני מבחינתי, גם האחרים קשורים לעניין. הוא מחלוקת גם בעבורת המנדט, אפילו על זה תהיה מרושי. מבחינתי צריך להתחיל את הספירה מהסכמי אוסלו. ראש הממשלה נתניהו מקבל את האינפורמציה מהרגולטורים המתאימים, מהקצינים המתאימים. ברגע שהוא לא מקבל את זה, אל תצפו ממנו למשהו שהוא... עורך הדין דמרי, מאוד מעניין המידע שהבאת לנו עכשיו, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב, ואתה תמשיך... אבל הוא לא סיפר לנו למה אי אפשר לטפל בתלונות של כלי שטרי. טוב, לזה עוד... הוא אמר שלא יעזור, הוא סיפר, רק אמר שלא יעזור. טוב, חברים, אנחנו רגע לפני סיום, חול המועד...